ערב טוב, אנשים יקרים. תודה שבאתם. אני מאוד שמחה ונרגשת להיות פה הערב. אתם כולכם עדים לאירוע היסטורי, נכון? אתם עוד תגידו שאתם הייתם בשיעור הראשון. כל מי שהיה פה יכול להגיד שאתם הייתם בשיעור הראשון. שמי ציפור מייזליק, למי שלא מכיר. לפני שאני אתחיל, אני רק אתקשר משהו מאוד חשוב. יש לי מכשירי שמיעה, אוקיי? מה שאומר שאני לא שומעת הכל. מי שמדבר, בבקשה לדבר בקול רם. אלא אם כן אתם מפריעים, מזל, עדיף שלא. וכשתדברו אני אתקרב אליכם, אז נא לא להיבהל. אוקיי, אני ממש אגיע קרוב אליכם. אוקיי, אז נתחיל בהצגה עצמית. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לוורד, שאת מארחת את המפגש הזה. המפגש הראשון שלנו מתקיים פה. המפגשים הבאים לא יתקיימו פה. הם יתקיימו או בבניין הזה למטה, בחדר ההרצאות, או שהם יתקיימו בתל אביב. בדף הפייסבוק שלי, אתם מכירים את הדף הפייסבוק שלי? לא. אתה מכיר, אוקיי. תשאירו, מה שכן אפשר לפני שאתם הולכים, תשאירו את השמות פייסבוק שלכם, ואז אני אשלח לכם הזמנה, כדי שאתם תוכלו להיכנס לדף ולהיות מעודכנים אונליין, מה קורה, מה הם המפגשים. יש אומנם תוכן עניינים למפגשים, אבל התוכן העניינים הזה הוא גמיש, הוא נתון לשינויים. אז אנחנו מתחילים, ובעצם אני רוצה קודם להגיד לכם על מה אנחנו הולכים לדבר היום. היום אנחנו הולכים לדבר על טרנספורמציה, על איך היא נראית במציאות. אנחנו הולכים לדבר קצת על מה הם כוחות היצירה, בעצם שעומדים לצדנו, איך התודעה שלנו בנויה בהתאם. אתם תראו סרט קצר שיכול להיות שחלק מכם כבר ראו אותו, של טיילור ג'יל בולטי, שהיא נוירואנטומיסטית, שחטפה שבץ בחלק השמאלי של המוח שלה בגיל 27. סרט מעצים שגם יסדר לכם את ההבחנות של איך הצדדים של המוח שלנו בעצם, האישיויות השונות שנמצאות בתוכנו, ואיך זה מתכתב עם כוחות היצירה. והמטרות של הערב הן מטרות מאוד פשוטות. המטרה הראשונה זה שאתם תדעו איך טרנספורמציה נראית, כדי שכשהיא תקרה בחיים שלכם אתם תדעו לזהות אותה. כי אחת מהבעיות של אנשים זה שהם לא יודעים לזהות מה קורה להם. הם בטוחים שהם ברגרסיה, שבעצם זה חלק מהדרך. המטרה השנייה היא שאתם תתעוררו לדרכי העשייה שלכם, לשיח שמתקיים בכם, מתוך מה אתם עושים. והמטרה השלישית זה שאתם תתעוררו לאפשרות שיש דרך אחרת. אז כל מי מכם שרוצה, יש לכם מספר שפץ בפינה, אתם יכולים לרשום לכם הערות למי שרוצה ולא יביא כתיבה. ואני אתחיל בהצגה העצמית שלי. אז כמו שאמרתי, אני ציפור מייזליק, 37. אני אימא לאורי, בת 5. בסוס חיי. ואני במקצוע שלי מאמנת אישית ועסקית. אני מנחה ומנטורית למאמנים, ואני גם מנטורית עסקית לבעלי עסקים. וההתמחות שלי בעצם זה לעבוד עם אנשים שהם יזמים. אני קוראת ליזמות, בעצם ההגדרה שלי ליזמות זה יצירת יש מאין. הכוונה היא לכל בן אדם שהיה לו רעיון, תובנה או חזון, והוא הלך כדי להגשים אותם במציאות הפיזית. אז תנו לי להגיד לכם החיות שלי פגש אותי. אז נולדתי וגדלתי בירושלים, למשפחה קטנה בת 4 נפשות, בת לאמא מורה, ואבא שכשהייתי בת 12 עזר עבודה בטוחה בסוכנות היהודית, מתוך החלום והאמונה שהוא הולך להתעשר. אבא שלי בנה עסק לציוד משרדי, בזמנו זה היה מכונות כתיבה, היה לנו הרבה מכונות כתיבה בבית. ואני זוכרת את ההתרגשות בבית, שהנה אבא הולך להתעשר, זהו, הוא יצא מהדרך
ועכשיו הכל אפשרי. אבא שלי לא התעשר. במקום זה הוא עבד מאוד קשה, והוא צבר המון חובות. זה הביא אותי בגיל 16 להתחיל לקרוא ספרים לעסקים קטנים. ובבית למדתי שתי הנחות עבודה שליוו אותי רוב החיים שלי. הנחת העבודה הראשונה היא שאנשים טובים עובדים קשה. והנחת העבודה השנייה היא שבסוף יהיה טוב. וגם אני, כמו הרבה אנשים אחרים, האמנתי שבשביל להיות בן אדם טוב ולחיות את החיים האלה כמו שאמורים לחיות את החיים, אני אמורה לעבוד מאוד קשה ולחכות לסוף הזה, שהוא יגיע. יום אחד שאלתי את אמא שלי, אמא, מתי הסוף? הבנתי שהסוף לא מגיע. אולי זה רגע לפני המוות, אבל אולי זה רגע אחרי. וגם אני, כמו אנשים אחרים, התחלתי את חיי המקצועיים בגיל 12, בתור שכירה בחנות מתנות. וכל הקריירה שלי, מהרגע שאני הייתי שכירה, כי בגיל 6-7 הייתי מוכרת לימונדה ברחוב, אבל בגיל 12 נכנסתי למערכת של האנשים השכירים האחראיים, ובכל העבודות שלי הייתי עובדת הרבה שעות, הייתי עובדת מאוד מסורה, תמיד היו מקדמים אותי לעמדות ניהול, ועבדתי מאוד מאוד קשה, ואף פעם לא היו משלמים לי מספיק, אבל זה הסתדר לי בהנחות עבודה, זה נראה לי שככה זה בחיים. וכל הזמן הזה למדתי ועבדתי ביחד, החיים שלי היו נראים מאוד מאוד מלאים, והייתי כל הזמן כועסת ועייפה ועצבנית וחרדה, ולא הבנתי למה החיים שלי לא עובדים, איך זה יכול להיות שאני כל כך מנסה שהכל יהיה נכון, להיות הבן אדם הטוב, להיות בסדר, ולמה זה כל כך קשה? לא הבנתי. עד גיל 27. כשהייתי בת 27, נסעתי לרגל יום הולדתי לסיני, לרס השטן, מי מכם שמכיר? והגעתי לרס השטן על הטורים של תל אביב. הייתי אז בן אדם שהיה קשה לי מאוד להירגע. הכל בזמן סיני, הכל איתי, והשקט שהגיע אותי. ולפני שנסעתי מהבית, זרקתי את כל הספרים שהיו לי בבית בתוך התיק, כולל הספרים שאימא שלי הרוחנית שתחיה רדפה אחריי שנים לקרוא. וישבתי שם בסיני, עם הים לפניי, והמדבר אחריי, וכל היופי הזה פרוס, ולא יכולתי ליהנות מזה, אז פתחתי את הספר הראשון, זה היה כבד עליי, סגרתי, ופתחתי את הספר השני. הספר השני, זמני הקץ שלי קרול, ספר שלא הייתי בחיים תופסים אותי קוראת, אם לא הייתי בסיני ולא היה לי חומר קריאה אחר. ובספר, די מהר, על ההתחלה, הסופר שאל שאלה. הוא שאל, האם זה יכול להיות שאתם יוצרים את חייכם? ואז הוא כתב, אל תאמינו לי, תשאלו את עצמכם. הגוף שלכם יגיד לכם. אמרתי, יאללה יופי. סגרתי את הספר ואמרתי לעצמי, האם זה יכול להיות שאני יוצרת את חיי? בספקנות מאוד גדולה. זה היה רגע פורץ דרך בשבילי, כי עד אז כל המשפטים שלי היו מסיימים בסימן קריאה. זה היה הפעם הראשונה ששאלתי שאלה את עצמי וחיכיתי לתשובה. והתשובה הגיעה. התשובה הגיעה חזק וברור דרך כל התאים בגוף שלי. היה לי צמרמורת שירדה מלמטה עד למעלה, שאף פעם לא הרגשתי כזה דבר, וידעתי באותו רגע, באותה פעימת לב, שכן, אני יוצרת את חיי. אני יוצרת את חיי באמצעות המחשבות שלי, בשפה שלי, במערכות היחסים שלי ובפעולות שלי. ובאותו רגע הבנתי שאני יוצרת חיים קשים. כי זה מה שלמדתי בבית. הבנתי שאני לא עלה נידף ברוח של נסיבות, כמו שהאמנתי עד אז. הבנתי שהחיים זה לא סתם רצף של דברים שקורים לי ונופלים עליי, אלא שאני, באופן פעיל ואקטיבי, יוצרת את זה. ואז הבנתי שכמו שלמדתי ליצור את זה, אז אני יכולה ללמוד ליצור אחרת. אני זוכרת שהדבר הראשון שחשבתי לעצמי,
זה שזה שערוריה שאנשים אוהבים את זה. זה שערוריה שאנחנו גדלים כקורבנות, מתוך המחשבה שאנחנו חסרי אונים, ואין לנו מה לעשות לנו מול העולם, כשבעצם העולם הוא השתקפות של התודעה שלנו. זו הייתה תובנה מאוד מאוד גדולה. ואז עברה בשאלה נוספת. האם החיים יכולים להיות קלים? זו הייתה שאלה ממש פורצת דרך בשבילי. כי אפשרות כזאת בכלל הייתה קיימת במרחב שלי עד אז. ובאותו יום אני החלטתי שהאפשרות הזאת בטוח קיימת שם בחוץ, ואני הולכת למצוא את התשובה. זה היה היום שבו בחרתי את הקריירה המקצועית שלי. כשחזרתי הביתה, התחלתי ללמוד אימון, בתוך 4 חודשים כבר התחלתי לאמן. או בוא נגיד, קראתי לזה לאמן, זה היה כל מיני דברים. מאז בדרך המקצועית שלי למדתי למעלה מ-16 קורסים לאימון, בהרבה מאוד שיטות. חקרתי את התודעה האנושית, תוך כדי היותי הן הנחקרת והן החוקרת. עשיתי את כל הטעויות האפשריות בספר, שבעל עסק יכול לעשות, ולמדתי הרבה. התמחיתי 3 שנים בקואוצ'ינג, חברת קואוצ'ינג של טל רונן, שאז בזמנו הייתה די היחידה בארץ, והקמתי את תחום היזמות, וחקרתי מה בעצם דרוש לבן אדם כדי לקחת רעיון, תובנה או חזון, ולהביא אותם עד המציאות. והמציאות אני מתכוונת, אומרים, ישמרנו השם, לשורה התחתונה בפעם. זה מאוד מעניין. ומה שגיליתי עד אז, ועכשיו אני אומרת לכם מה הם הנחות העבודה שלי, ומי אתם בשבילי, מי אתם, מי הלקוחות שלי, ואיך אני רואה בני אדם. מה שגיליתי מאז זה שהתודעה האנושית היא מופלאה. היא מחוללת את המציאות מסביבה בדיוק שקשה לתאר אותו. בדיוק בהתאם לרוחב של מה שאפשרי עבורנו. מה שלמדתי זה שבתוך כל אחד יש מאסטר. לכל אחד יש חוכמה פנימית נובעת שנמצאת בכל אדם, שלכל אחד יש צרור שלם וחבוי של כישרונות, של תשוקה, של רצון שמחולל מציאות, של ייעוד. הדבר הזה שאנחנו עושים אותו, וכשאנחנו עושים אותו, הוא קל לנו, אנחנו טובים בו. לכל אחד יש את הדבר הזה. ואני, הייעוד שלי, הוא ייעוד נורא פשוט. מצאתי לי ייעוד נורא פשוט, אני מבסוטת ממנו. אני לא ממציאה שום דבר, אני לא מרפאת שום דבר, אני לא מתקנת, ואני לא מטפלת, ואני לא עוזרת. הדבר היחיד שאני עושה, זה מאפשרת ומזכירה. מזכירה לאנשים את היופי, את ההוד, את העוצמה ואת החוכמה שנמצאים בכל אחד. אז זה באמת משימה מאוד קלה, שתחשבו על זה. וזה בעצם מה שאני רוצה היום לעשות, להזכיר לכם, גם לתת לכם איזושהי אוריינטציה לגבי החיים שלכם, מה עברתם, מה היה שם בעצם, כשחשבתם שאתם בעצם ברגרסיה ובכלל הייתם בדרך קדימה. וגם מהצד השני, להזכיר לכם שבכל רגע נתון יש לכם את הבחירה. בכל רגע נתון יש לכם את הבחירה מי להיות לגבי הסיטואציה. ויותר חשוב מזה, ואני עוד ארחיב על זה בהמשך, יש לכם את הבחירה לנשום. זה כל העבודה, חבר'ה. זה עד כדי כך פשוט שערוריה. אוקיי? אז בואו נתחיל. אז אני אתחיל בהבחנות. הזמן שלנו קצת יתקצר בגלל שהתחלנו. יש לכם שאלות? לא רק כמה זמן זה שכחתי, אני לא זוכר. סליחה? כמה זמן המפגש אומר? המפגש אמור להיות 2.5 מההתחלה עד הסוף, בלוז שלי. אני אנסה קצת לקצר אותו, כי אנחנו התחלנו מאוחר, אבל אנחנו נסיים בין 9:30 ל-10 הכי מאוחר. ויהיה לנו באמצע הפסקה של רבע שעה, שבמהלכה תוכלו להכין לכם שתייה, ולדבר קצת, ולהתרווח ולנשום לתוך כל האינפורמציה. אוקיי? אז בואו נתחיל. אז קודם כל אני רוצה להגיד שכל מה שאני מספרת לכם פה זה הבחנות. אוקיי? זה הבחנות שיש להם גם נגיעה במציאות, אתם תראו את הנגיעה שלהם במציאות, במוח, יש להם הוכחות מדעיות כאלה ואחרות, אבל זה סך הכל הבחנות. אתם תיקחו את מה שמתאים לכם ואת מה שנכון לכם. אני מאמינה שכשאנשים שומעים את האמת, הם יודעים.
בגלל זה גם העבודה שלי מאוד קלה. אוקיי? אז אם אנחנו מדברים על יצירה, מה הם בעצם כוחות היצירה שאני זיהיתי בעבודה שלי לאורך השנים? אני מחלקת את זה לשניים. יש הרבה פרדיגמות ותורות שמחלקים את זה לשניים, בין אם זה קבלה, בין אם זה, לא יודע, כל מיני, ראיתי את זה כבר בכל מיני מקומות, בצורות כאלה ואחרות, סך הכל אני מאמינה שזה אנשים שמסתכלים על אותו דבר. אז הצד הימני, אני קוראת לו כוונה, והוא מקביל לצד הימני שלנו במוח. אני לא אכנס למוח, יש לי מישהי הרבה יותר טובה ממני שתעשה את זה בשבילכם היום. והצד השני, אני קוראת לו בחירה. ובוא נגיד, חושבים שיש איזה דום, היה אחד שעובד. בוא נגיד שפה יש לנו את הבי, את הבינג. אני אלך על השחור. הייתי ברח והייתי טובה. בוא נגיד שפה יש לנו את הבינג. ופה יש לנו את הדוינג. אוקיי? נתחיל בצד הזה. מי מכם שמרפאים, מטפלים, אנשים שרוצים להביא ולהרבות אור בעולם, הרבה מכם נוטים לצד הזה, לכולנו יש את כל הצדדים, ותנו לי להסביר לכם מה זה אומר. אז קודם כל, בתחום של האימון, כשאנחנו מטפלים בתחום של האימון, אתם תראו גם כל הדברים האלה בסדרת המפגשים, אנחנו מטפלים בהכל, אוקיי? אז בתחום של האימון פה יש לנו חזון, יש לנו ערכים, יש לנו הוויה. מי אנחנו לנוכח הסיטואציה? יש לנו את החוויה. ציפור. תודה. תודה רבה. יש לנו את החוויה. והצד הזה הוא נקרא לו מטאפיזי. תכף אני אסביר לכם מה זה אומר. אני אסביר לכם עכשיו. מטאפיזי זה אומר... נעשה ככה. מטאפיזי זה אומר, זה כמו מרחב ללא זמן, ללא מקום, ללא מגבלות. אין בזה מגבלות. פה קוראים כל הדברים האלה שנגיד דיברתם עם מישהו לפני שנה, ובדיוק השבוע הוא התקשר אליכם, רגע אחרי שפגשתם מישהו שמכיר אותו, ובדיוק הבן אדם שאתם הייתם צריכים, אי אפשר לתכנן את זה. זה the endless possibility zone. זה אזור שיש בו הרבה חוסר ודאות, אבל כשאנחנו נמצאים פה בכוונה, בצורה מודעת, כן? לגבי כוונה אנחנו נדבר במפגש הבא, הוא כולו לגבי כוונה. הוא חסר גבולות, והוא מתפוגג מאוד מאוד מהר. במונחים של יצירה, המרחב הזה הוא בעיניי המרחב של הפול. זה שמושך אלינו. במקום הזה אנחנו עומדים קשובים למה רוצה לקרות ומתי רוצה לקרות. אוקיי? זה הצד שמכיל את האפשרויות. במקום הזה יש לנו את הדוינג. הוא עובד על פוש. פה יש לנו את העשייה שלנו. יש לנו פה מדדים להצלחה. תוכניות, יעדים, אבני דרך. יש לנו פה זמן, כסף, משקל, מרחק. כל הדברים הלינאריים המדודים. אוקיי? זמן וכסף, אני רושמת, כי אלה הדברים הכי חשובים בשביל אנשי עסקים בדרך כלל. והאנרגיה הזאת היא פיזית, מה שאומר שהיא מוגבלת, היא לינארית, והיא מאוד מושכת למטה. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על התוכניות שלנו, ואנחנו רוצים לתכנן לפי הצד הזה, אנחנו לא נעשה תוכנית של 300%, נכון? אנחנו נגיד, שנה טובה נגיד, שנה ממש טובה,
אנחנו נגדיל ב-30% ההכנסות שלנו. מאוד מאוד מוגבל, מאוד חשוב גם בצד הזה. אין צד שהוא יותר טוב מהצד השני, רק שיהיה ברור. שני הצדדים אמורים לעבוד ביחד. מה קורה כשאנחנו לא מאוזנים? רוב האנשים לא מאוזנים בין שני הצדדים האלה. רוב האנשים לא עובדים משני הצדדים האלה ביחד. יש לזה גם הקבלה בגוף, אבל אני לא אכניס אתכם עכשיו לזה. צ'קרות עליונות וצ'קרות תחתונות. אוקיי? ובדרך כלל יש נתק ביניהם. מה קורה כשאנחנו לא מאוזנים? אז פה יש את כל האנשים שגדלתי איתם בביתי, אנשים מאוד יקרים, עובדי אור תרצו לקרוא להם, שרוצים להרבות טוב בעולם ולעשות טוב בעולם. והם רוצים לטפל, והם רוצים לתת לאנשים, וכסף נראה להם רע. וכל העניין הזה של לחיות בעולם הזה עם הזמן, והכסף, והשכר דירה, נראה להם קשה נורא. והם יושבים ועושים מדיטציה, והם מחכים שמשהו יקרה. זה לא קורה, בדרך כלל. זה לא מגיע. הכסף לא נופל עלינו. הוא יכול להגיע לדפוק בדלת, אבל אם לא נקום לפתוח את הדלת, זה לא יקרה. בצד הזה יש לנו את כל, גם כן, שני הצדדים האלה הם לקוחות שלי. בצד הזה יש לנו את כל היזמים, את האנשים, התקתקנים, הרל"שית מב"ס, אני רל"שית מב"ס, שישר הם רואים מטרה, הם ישר מפרקים אותה לחתיכות, הם ישר אומרים, אוקיי, זה, מה זה שלנו, מה המטרות שלנו? הם עושים אובר מנג'מנט של תוכניות, והם עושים הרבה יותר מדי פעולות. והחיים שלהם נראים ככה. אגב, הם משיגים תוצאות יותר מאלה. אלה משיגים תוצאות יותר מאלה. למה? הם מתמקדים על זמן וכסף. ויש חוק אוניברסלי שהדבר שאתה מתמקד עליו גדל. מי שמודד כסף, יקבל כסף. מדדים הם מחוללים. מה שאנחנו מודדים, זה מה שאנחנו נקבל. אוקיי? אבל איך התוצאות שלהם נראות? זה נראה ככה. למה? ולמה זה ככה? אני הולכת להכניס פה עוד מונח אחד, שיכול להיות שרובכם מכירים, שקוראים לו well-being. well-being זה השלומות שלנו, חוויית השלומות. כמה זמן יש לנו, כמה מנוחה יש לנו, כמה מרחב ונשימה יש לנו, כמה שקט יש לנו בחיים. אוקיי? ומה שקורה, ואתם תלמדו על זה בהמשך, יש יחס ישיר בין well-being לבין תוצאות. זאת אומרת שככל שה-well-being שלנו יותר גדול, יש לנו יותר מרחב שאליו תוצאות יכולות להיכנס. אני עוד אסביר לכם את זה כשאנחנו נדבר על טרנספורמציה באופן ספציפי. ומה שקורה זה שנגיד, התוצאות שלהם עולות, וה-well-being שלהם יורד, בגלל שאין להם זמן. היה להם לפני זה יותר זמן לחלום ולחשוב על העסק שלהם. התחילו לעשות. נהיה לקוחות, נהיה אנשים, נהיה חשבונות. מה קורה? אין להם זמן, ה-well-being שלהם יורד. ה-well-being שלהם יורד, יהיה להם משבר. איזה משברים אתם מכירים? איזה משברים אתם מכירים שמביאים אתכם לעצור? מחלה, נכון. למשל. עוד משהו? יכול להיות כל מיני דברים. יכול להיות פשיטת רגל, יכול להיות מחלה, יכול להיות שאיזה עובד גדול הלך, יכול להיות שחשבתם שאתם שמים את השנה ב-700,000 שקל פלוס, ואתם בכלל רואים שחסרים לכם 700,000 שקל בתזרים. כל מיני דברים שקורים. יש משבר, התוצאות יורדות, ה-well-being עולה. יש זמן, אתה ישן במיטה, בדיכאון, איך שלא תרצו תקראו לזה. התוצאות עולות, ה-well-being יורד, יש משבר. וככה הם עוברים במעגל שאנחנו קוראים לו בקואוצ'ינג שהייתי עובדת בו, breakthrough technology. אם יש לך משבר, יכולה להיות לך פריצת דרך, זה נורא פשוט. כל פעם שיש משבר, שתדעו, זה אפשרות מצוינת לפריצת דרך. אז זאת ההבחנה הראשונה שלי לגבי כוונה ובחירה. עכשיו בוא נראה. מצוין. עכשיו מה שאני רוצה זה להראות לכם את הסרט, ברגע זה, של טיילר ג'יל בולקי, שהיא, אתם לא תראו את הכל, אבל היא בעצם הולכת להסביר לכם איך שני הדברים האלה
בעצם מייצגים את שני הצדדים במוח שלנו. יש לנו את הצד הימני במוח, ויש לנו את הצד השמאלי במוח. הצד הימני במוח הוא חווה, הצד השמאלי במוח הוא חושב. פה יש לנו עבר ועתיד, ובצד הימני יש לנו רק כאן ועכשיו. אוקיי? אז בואו תסתכלו על זה, זה מעורר השפעה.